שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נתמקד במקרה השני של מערכת משוואות עם פרמטר. בואו נצא לדרך. קודם ניזכר במשפט. A X שווה ל-B מערכת משוואות לינארית, A מטריצה מעל שדה F אינסופי מסדר M על M, זה אומר M משוואות ו-M נעלמים. והנה סעיפי המשפט. אין פתרון אם ורק אם R A B גדול מ-R A. יש פתרון יחיד אם ורק אם RAB שווה ל-RA שווה ל-N, ואין סוף פתרונות אם ורק אם RAB e. שווה ל-RA וקטן מ-N, שזה כמובן מספר הנעלמים. והנה המקרה שאנחנו נטפל בו הפעם. יש לי מערכת משוואות לינארית, AX שווה ל-B, יהיו לי ארבעה נעלמים, XYZ W, ויהיה לי פרמטר ממשי A. אנחנו רושמים הפעם ישירות בכתיב מטריצות. הנה מטריצת המקדמים A, הנה וקטור הנעלמים x, והנה וקטור המקדמים החופשיים b. a x שווה b. ישירות בכתיב מטריצות. שימו לב שאפשר תמיד לתת את המערכת בדרכים שונות. כתיב מטריצות, ישירות מטריצת מקדמים מורחבת, לרשום משוואות, כל מיני דרכים. מה שלא יהיה, בסוף בשביל לפתור, נעשה תמיד את אותו דבר. רק מה צריך לפתור פה? עוד לא הביאו שאלה. בואו נראה מה הסעיפים. מצאו לאילו ערכים של הפרמטר A למערכת יש פתרון יחיד, אין סוף פתרונות או סתירה. אנחנו רוצים למיין את מספר הפתרונות לפי ערכו של הפרמטר A. ובסעיף ב' מבקשים מאיתנו לרשום את מספר דרגות החופש במקרה של אין סוף פתרונות. טבעי, אנחנו כבר עושים את זה במילא, אבל הפעם גם ביקשו. אז נתחיל מלדרג את מטריצת המקדמים המורחבת. הנה היא נמצאת כאן. הנה A, הנה העמודה של המקדמים החופשיים B, ואנחנו מתחילים לדרג. יש לנו אחד בפינה השמאלית למעלה, באמצעותו נאפס את שתיים ואת שני המינוס אחדים שמתחת. אלה הפעולות שעושות את זה, וישירות אני אכתוב לכם מה יוצא. המטריצה עדיין לא מדורגת, יש לי פה 0,1 ופה 0,1, לכן נאפס את A ועוד 1 באמצעות A ועוד 1. מה הפעולה שעושה את זה? נכון, R3 מקבל R3 פחות R2, זה בדיוק אותו איבר, לא משנה מי הוא A. מה שכתוב כאן, אותו דבר כתוב כאן, אז פשוט להחסיר את השורות. מה יוצא אחרי ביצוע הפעולה? האם עכשיו מדורג? עדיין לא. למה? שני אפסים ושני אפסים, עדיין צריך לאפס את שני A בריבוע מינוס ארבעה A. שימו לב שזה בדיוק פעמיים האיבר שמעליו A בריבוע מינוס 2 A, ולכן פשוט נעשה R4 יקבל R4 פחות פעמיים R3. נאפס באמצעות פעולה זו את האיבר שנמצא כאן, ונקבל לפחות שלושה אפסים. עושים את הפעולה, והנה מה קיבלנו. שימו לב, המשוואה האחרונה התאפסה. נשארנו רק עם שלוש משוואות וארבעה נעלמים. שימו לב, התחלנו עם ארבע משוואות, ארבעה נעלמים. היה לנו סיכוי להיות במקרה הקלאסי. A שונה מ-Ta,Ta,Ta, נותן פתרון יחיד, מציבים וממיינים את הכל. זה לא עובד לנו הפעם, כי הפעם יש לנו רק שלוש משוואות. מה המשמעות כשמראש מספר המשוואות קטן מהנעלמים? לא משנה איזה A אני בוחרת, מראש אין לי מספיק משוואות. ולכן, לא משנה איזה A אני בוחרת, פתרון יחיד אני לא אוכל לקבל. אם כך, אם אני לא יכולה לקבל פתרון יחיד, לא משנה איזה A אני בוחרת, אהה, אתה שואל מה עושים? היה לנו קודם פטנט נפלא, A שונה מפתרון יחיד, A שווה ל- לא, אין סוף או סתירה, מיינו וסיימנו. הפעם הפטנט לא עובד, צריך לתקוף את הבעיה מזווית אחרת. אז מה אנחנו עושים? הנה אני אראה לכם. דבר ראשון, אנחנו מסתכלים מהם מה הערכים שמאפסים איבר מוביל. למה? אם איבר מוביל מתאפס, עלולה להתאפס לי כל השורה, אבל הבי המתאים לא יתאפס. ומה יקרה אז? לא יהיה לנו פתרון. לכן דבר ראשון שאנחנו רוצים זה לאבחן את המקרים האלה. מתי אנחנו מקבלים שורה של סתירה? מתאפס ואחרי הקו לא מתאפס. כדי שהשורה תתאפס זה מתחיל תמיד מהאיבר המוביל. ולכן אנחנו מחפשים את המקרים האלה, בדיוק איפה שמתאפס האיבר המוביל. אנחנו מחפשים רק מתי זה מוביל לסתירה. אז הנה המטריצה שיצאה לנו, אחרי הדירוג, תמיד אחרי הדירוג, ואנחנו רוצים לבדוק באילו ערכים יתאפס איבר מוביל. האחד כמובן לא יכול להתאפס, אז צריך לבדוק a ועוד 1, a בריבוע מינוס 2a. מה אנחנו מקבלים? a ועוד 1 שווה 0, a בריבוע מינוס 2a שווה 0, אומר a שווה למינוס 1, ומהמשוואה השנייה נקבל ש-a שווה ל-0 ו-a שווה ל-2. לכן. הערכים שעלולים, אני עוד לא יודעת, אבל עלולים לתת לנו סתירה, הם אך ורק מינוס אחד, אפס ושתיים. למה? זה יתאפס, יש סיכוי, אני עוד לא יודעת, שהכל מתאפס ונקבל סתירה. או משהו יקרה במטריצה, שיהיה סתירה. זה יערער לי את היציבות שאני רואה כרגע, לו זה שונה מ וזה שונה מ -אפס. איברים מובילים שמתאפסים הם לרוב לרוב הסוד להתגבר על הבעיה. טוב, אז בואו נתחיל בהצבות. A שווה ל-0, הנה המטריצה שלי, אני מציבה A שווה ל-0 בכל מקום, והנה מה קיבלתי. מיד אנחנו רואים שהמטריצה מדורגת, אנחנו רואים ש-RAB שווה ל-RA שווה ל-2, זה קטן ממספר הנעלמים שהוא 4, מסקנה, ש a שווה ל-0, אנחנו מקבלים לפי המשפט שלנו. אין סוף פתרונות. ביקשו דרגות חופש, בואו נעשה את זה עכשיו, שאנחנו רואים מול העיניים את המטריצות המקדמים. n פחות r, זה 4 פחות 2 שווה ל-2. סיכום, a שווה 0, אין סוף פתרונות, שתי דרגות חופש. נעבור להצבה הבאה, a שווה 2. הנה המטריצה שלנו, אנחנו מציבים a שווה 2, מה נקבל? תעשו את ההצבה, הנה מה שיוצא. מה אנחנו מקבלים הפעם? המטריצה כבר מדורגת, לכן אין לנו בעיה לזהות ש-RAB שווה ל-RA, הפעם שווה ל-3, שגם הוא קטן מ-4, שזה מספר הנעלמים. ולכן, גם במקרה הזה קיבלנו אין סוף פתרונות, ושוב נזכור את דרגות החופש שביקשו מאיתנו. דרגות החופש במקרה הזה, N פחות RA, זה 4 פחות 3 שווה ל-1. בואו נמשיך. נציב a שווה מינוס 1. הנה המטריצה, a שווה למינוס 1. שימו לב מה קרה הפעם. המטריצה שלי לא מדורגת, יש פה שני אפסים ויש פה שני אפסים. אם המטריצה לא מדורגת, אני לא אוכל להשתמש במשפט, כי המשפט מחייב דרגה. דרגה מחייב מטריצה מדורגת, לכן מה אנחנו עושים? ממשיכים לדרג. אני מאפסת את שלוש באמצעות מינוס אחד ומקבלת את המטריצה הזו. ושימו לב מה קרה הפעם. RAB a b שווה לשלוש, שהוא גדול מ ra a ששווה לשתיים. ולכן קיבלנו במקרה הזה שלמערכת אין פתרון. בואו נסכם. אהה, גדולמדא מציע לנו פה סיכום. ראינו פתרון יחיד אין, ראינו אינסוף פתרונות עבור 0 ו-2 וראינו סתירה עבור רי שווה למינוס 1. סיכמנו. תגידו לי, מה אתם חושבים על הסיכום הזה? אם אנחנו מסתכלים על זה, זוכרים מה צריך לבדוק בסיכום? שלא שכחנו אף אחד ושאין כפילויות. כפילויות אין פה. 0, 2 ומינוס 1, אין לי כפילויות. אבל שכחנו הרבה ערכים. בערך... אין סוף ערכים, מכל אין סוף הערכים של A בסיכום הזה מופיעים רק שלושה, 0, 2 ומינוס 1, משהו כאן לא תקין, הסיכום הזה הוא לא נכון. בואו נעשה את הסיכום הנכון. פתרון יחיד לא קיים, בזה אין טעות. סתירה אכן קיבלנו רק כש-A שווה למינוס 1, אבל כל ערך אחר של A. אם הוא לא ייתן פתרון יחיד, והוא לא ייתן סתירה, מה הוא חייב לתת? הוא חייב לתת לנו אינסוף פתרונות. לכן, כש-A שונה ממינוס אחד, חייב להיות אינסוף פתרונות. אם אי אפשר לקבל פתרון יחיד ואי אפשר לקבל סתירה, מה כבר נשאר לנו? רק אינסוף פתרונות, אין שום אופציה אחרת. ומה לגבי דרגות החופש? כש-a שווה 0 ראינו שיש לנו שתי דרגות חופש. כש-a שונה מ-0 וממינוס 1, שנתן סתירה, היה לנו דרגת חופש 1, כי דרגת המטריצה יצאה 3. שימו לב, אבל אנחנו גם בדקנו את a שווה 2, זוכרים? למה בדקנו אותו בכלל? אה, כי a שווה 2 איפס איבר מוביל, לכן הוא היה חשוד במתן סתירה למערכת. נכון, הוא היה חשוד, אבל הוא יצא בסוף זכאי, ולכן בסיכום אנחנו באמת לא רואים אותו. בדקנו אותו, אבל הוא לא הופיע בסיכום, ולכן עזבנו אותו. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה את המקרה השלישי והאחרון של מערכת משוואות עם פרמטר. תודה רבה.